שלום לכם צופים יקרים, כאן רונן, אני פה עם אלי, והיום אנחנו בעוד פרק של דיימנד PC ואנחנו בבלוק פארטי. אתה אחלה? אתה אחלה בינתיים? אתה אחלה בינתיים? אני מצוין. אוקיי. שכחתי להגיד, אנחנו פה בפרק השביעי נראה לי של מיני גיימס, או השישי? לא, השביעי. הפרק השישי היה one in the cuber, נראה לי. one in the cuber. כן, אבל אני לא זוכר, אני... light gray. אוקיי, זה. good luck. good luck, צ'ארלי. אוקיי, אם זה יהיה ילו, אז זה יהיה מפגר. good fortune. טוב, זה היה קל. good fortune, טובי. הנה אתה. נעשה עכשיו 2 או 3 משחקים בבלוק פארטי. כן. בתקווה שאני לא אמות ראשון. יש פרודיה יש פרודיה לבלוק פארטי שזה נקרא וול מיקסאפ, יש לזה 2 שכבות וזה יותר מהיר. אולי נשחק בזה בעוד כמה פרקים. מהר. זה באומגה רילם. לא מכיר את השרת הזה. כן. יש לי אבל... יש! קיבלתי את זה. אתה? וואי, אני לא... זה חום, אני לא יכול כשזה חשוב. נפל. כן, אני קיבלתי. ייי. מה זה הביא לך? זה הביא לי ספיד. גריי. אתה צופה בי? כן. וואי. יש לי צעתי! ג'י. טוב, נחזור לכם בסיבוב. אז חזרנו לכם צופים יקרים. יש עוד כמה זמן עד שהמשחק יתחיל. עוד איזה... 40 שניות רשום למטה. חצי דקה. בוא נבחר שיר למרות שאני לא שומע. make a cake. בוא נגביר קצת את המוזיקה. make a cake, גם אני בחרתי. choose make a cake. אוקיי. יש לי דרופס. אוקיי, בסדר. זה היה בגלל שהתחיל המשחק. גריי. מה, זה לא מראה? אוי, אופס. וואי. שנייה נפלתי. קפצתי כל כך הרבה שעד שנייה נפלתי. אני יודע, אני ראיתי את זה. איזה חרא שזה בלילה? טוב, זה קל מדי. זה באמצע. למה הם לא קופצים? האלה שרצים לכאן בשיא המהירות. וואי, האמת שעם כל השחקנים שיש עכשיו אני על 60 FPS. רד. לא ציפיתי שיהיה לי 60 FPS עם כל השחקנים. לי יש 100 FPS כמו תמיד. וואי, אם לא הייתי זז עכשיו קדימה הייתי מת. יש, קיבלתי שוב את הפאוור. אוקיי. מה? לא, זה לא היה זה היה פינק, תעשה לה ספקטייט. איך תמיד... יש פה אחד, לקחו אותו. יש לי כבר, אתה יודע, יש לי גם נייט ויז'ן. למה יש נייט ויז'ן במשחק הזה? וואי, נתקעתי מתחת ל... סיין! זה לא סיין! אני עומד למות, אוקיי. אני לא מאמין, ג'י, מי ניצח? יש עוד 2 אנשים. אפילו לא היה שם סיין! טוב, נראה לי שנעשה עוד סיבוב ונחזור אליכם כשנתחיל אותו. אז חזרנו אליכם! הלו, מה זה היה? שרק שני... לא. הנה עוד אחד. רונן, אתה שוכח להגיד להם משהו. אנחנו בבלוק פארטי? לא. מה? שאנחנו ב-HiveMC. אנחנו בשרת HiveMC. ה-IP יהיה בדיסקריפשן. כנ"ל. רונן המלך משיג סאבסקרייברים בשנייה. תאמין לי שאני לא משיג סאבסקרייברים בשנייה. ואני מתכוון בשנייה, אני מתכוון בשנתיים. תוך 1.5 שנה השגתי כול 240 סאבים. כאילו זה לא קצת, זה מספר נאה. האמת יש לך פחות מאחד עכשיו. פחות מאחד מה? 140. פחות אחד. מה? אני אכתוב את זה בצ'אט. אני לא מבין כלום. אוקיי, כן. למרות שאצלי רשום 242. קול! ג'י. גו.
אוקיי, מתחילים בעוד 3, 2, 1. מה דה פאקה? אני אמות עכשיו על ההתחלה. סיין, בטח. אוקיי. סיין, זה... אני כבר אמרתי כזה, אין פה סיין! מה? יופי. כזאתי AFK שלא זזה נשארה בחיים, וכאלה שכן זזו לא נשארו בחיים. איפה סיין? סיין! זה לא סיין! אוקיי, אני... סיין! God damn it. היה רגל. דרכתי על הקונטרולר שלי. אז זהו, זה הכל היום? כן! זה כל היום. אז זה הכל היום. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. תנו לייק, סאב, להקלטר הפייסבוק, פולו בטוויטר, תגובה למטה אם אתם רוצים שאני אעשה משהו, שיש לכם משהו לשאול. אלי, יש לך משהו להוסיף? תשארו! דיימונד ראשרס. בטוח. סאבסקרייב, קדימה אליי. נתראה בפרק הבא. להתראות.